איך לשחזר סיסמה מפרופיל. אז אם כרגע אני מחוברת לפרופיל ואני לא יודעת מה הסיסמה שלו, אז הדבר הראשון והכי חשוב לעשות זה בעצם ללכת לתפריט בצד ימין למעלה, ואז לסטינגס, אני הולכת לאקאונט, ואז למעלה לפרסונל אינפורמיישן. איפה שרשום לי אימייל, אני צריכה לוודא שרשום שם אימייל שאני יודעת את הסיסמה של האימייל, שיש לי אפשרות גישה להיכנס לאימייל הזה. זה מאוד מאוד חשוב, כי לשם בעצם יישלח לי הסיסמה שאני אשחזר. אז אם כרגע רשום לי מייל שאני לא יודעת את הגישה אליו, אולי מייל של וואלה מאוד ישן, אז מה שאני רוצה לעשות זה בעצם לשנות את המייל פה למייל החדש, למייל שאני יודעת שאני יכולה להיכנס אליו, שאני מכירה אותו. ברגע שאני מכניסה כאן את המייל החדש, אינסטגרם בעצם ישלחו לי למייל הודעה של בואי תאשרי שהפרופיל הזה באמת, שהאימייל הזה באמת נכון ומקושר לעמוד אינסטגרם הזה. אני נכנסת למייל ולוחצת על הכפתור אישור ומאשרת בעצם. לפעמים המייל מגיע אחרי כמה דקות, לפעמים הוא מגיע למסך של הספאם, לפעמים הוא מגיע לטאב של רשתות חברתיות, אפשר לראות אותו כאן כזה באמצע במייל, או שיווק ומבצעים, או אפילו לספאם. אז צריך לבדוק בכל אחד מהטאבים האלה, לראות שבאמת קיבלתם מייל מאינסטגרם, ולאשר שזה המייל שלכם, שזה מייל תקין ונכון. וכשזה קורה והמייל מאושר והוא נכון, אפשר עכשיו לשחזר סיסמה. אז אני חוזרת אחורה, במידה ושיניתי את המייל ועשיתי הכל. במידה וכמובן המייל הוא תקין ואתם מכירים את המייל, אז פשוט לשמור אותו כמו שהוא, ועכשיו אנחנו רק נעשה שחזור סיסמה. אז כדי לעשות שחזור סיסמה, אני לוחצת בעצם על השם של המשתמש למעלה, ואני לוחצת על Add Account. בעצם זה נותן לי להוסיף עוד משתמש. אני לוחצת על Log into Existing Account, ואז אני לוחצת פה על Forget Password. איפה שרשום username אני אשים את המייל ששכחתי את הסיסמה שלו, ואני אלחץ Next. טוב, אז בעצם קיבלתי את המייל וקיבלתי את הקוד. הקטע שאני לא רוצה להיכנס לפרופיל אינסטגרם, אני רוצה לדעת את הסיסמה. יכול להיות שזה פרופיל של אחת מהלקוחות שלכם, ואתן רוצות בעצם לדעת את הסיסמה כדי גם להיכנס, או שיש איזושהי בעיה, שיהיה לכם פשוט את הסיסמה הזמינה, כדי שזה תמיד יהיה שמור. אז איפה שיש את הקוד, במקום לקחת את הקוד, פשוט לוחצים על You can also reset your Instagram password, ללחוץ על זה, ובעצם זה יפתח לנו מסך של איפוס סיסמה, וממש אנחנו יוצרים סיסמה חדשה. אז איפה שרשום New Password ו-New Password Confirmation, אנחנו שמים פעמיים את הסיסמה. חשוב שהסיסמה תהיה באורך של 6 תווים, ואחר כך אנחנו לוחצים על Reset Password, וזה בעצם מאפס לנו את הסיסמה לסיסמה החדשה. שימו לב שברגע שמשנים סיסמה באינסטגרם, זה מנתק את הפרופיל מכל המכשירים שהוא נמצא בהם. זאת אומרת, אם זה נמצא אם הבעלת עסק, הלקוחה, מחוברת בטלפון שלה לפרופיל, ואת בעצם מנסה מהטלפון שלך להיכנס, ואת עושה את האיפוס סיסמה בעצמך, אז זה יתנתק לה, ואז פשוט היא צריכה להתחבר מחדש עם הסיסמה החדשה, או אם היא עושה את זה בטלפון שלה, אז מן הסתם זה יתנתק לה, היא תצטרך להתחבר מחדש, אבל לפחות עכשיו אתם יודעים את הסיסמה, ואת יכולה להשתמש בסיסמה של הפרופיל ולהיכנס מהפלאפון שלך. אז ככה בעצם מאפסים סיסמה באינסטגרם.